תיעוד של ערב חג השבועות במלון טון בקריסטיאנסונד, ונוכחים כל החבורה. פוחה, את רוצה להגיד משהו? לא יודעת. טוב, תחשבי על מה. אם אני מצלמה בחרצוף, אני נעלמת דום. ברכה. מה? אני לא רוצה להגיד משהו לרמה. תסתכלי על השערות שלי. עם שערות כאלה אני לא אומרת דבר. תסתכלי גם על השערות שלי. אהרון. תסתכלי גם על השערות שלי. וואו, אני יכולה... תראי שנרטבות בגשם הם כמו קש. אהרון, משהו לאומה? שנמשיך ליהנות בכיף. שנמשיך ליהנות ולחגוג בכיף, ושיהיה חג שמח. אנחנו נמצאים בחדר של פוחי ואהרון. מי רוצה לבן? מי רוצה? אני רוצה לבן. גם אני רוצה לבן. נמצאים בחדר של פוחי ואהרון. החלטנו בסלון, סליחה, בסלון, עם נוף לים. רגע, חכי. זה לפוחי. נוף לים. יותר מזה. לא, אני לא שותה פה ככה. פוחי, את מסתירה לי. זה לי. נוף לים, הנה. יכולים לראות את הגלים. יין לבן שותים יותר מטיפה כזאת, מה זה? יין לבן לסרטנים. יאללה, עכשיו תסגרי את ה... חלק, נפתח אותה. רגע, יש פה מקום. היא יוגיסטית. אבל אני לא, היא לא יכולה לדגול את זה נמוך. למה פה? תירגעו. אם לא יהיה לי נוח, אני עולה על הספה. זה הכל.